צדקך. זר. תודה רבה, שמעת לו על הר הבית. עכשיו תגיד המלך שומר עליה. לבד. חייל! הר הבית. אגב, מרשים עכשיו, they permit now to enter with the הר הבית בידינו סיינס. ייבנה המקדש, ייבנה המקדש, המקדש, ייבנה המקדש, ייבנה מלא, ייבנה המקדש, ייבנה המקדש, ייבנה מלא, ייבנה המקדש, ייבנה המקדש, ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש, שיר חדש, ורננה ונעלה, במקדש, במקדש, ציון תמלא, במקדש, במקדש, ציון תמלא, במקדש, במקדש, ציון תמלא, המקדש, המקדש, ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש, ורננה, ושם נשיר שיר חדש, ורננה, בנה המקדש, בנה המקדש, ציון תמלא, בנה המקדש, בנה המקדש, ציון תמלא, בנה המקדש, בנה המקדש, ציון תמלא, להפסיק, בנה המקדש, ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש, וברננה, ושם נשיר שיר חדש, וברננה. יאללה, תובילו תפילה רבו ישי. מה זה שם? אמן. אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם ולעלמיה יתברך. נבקש, תגיעו למזרחים. אמן. כל בחטא ושחטא ושפחתה וחטא גם ועמד ואמרו אמן. ברכו את אדוני בורך. אל ברוך גדול ואחינו חזו החמתו ויצא כבוד לשמור. There's a huge difference between now and 3 years ago. 3 years ago, for something like that, we would be immediately removed. But apparently, Geulah is coming closer and closer. Kaddish with Baruch on Har HaBayit. Police did not remove us. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. נורא תהילות אדם שלא אתה חודשת, שבדור בכל יום תמיד נעשה ראש, כמו שתוכנים ובאים כל החלטות.
אור חדש של תרצה, יזכרו כולם אותם יצר המאורות. אמן. יושב כל כך גדול. להודות לך ולשמך באהבה ולאהבה את שמך ברוכתה אדוני בוחר בעמו ישראל באהבה. אמן. שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ועבדתם מהרה מעל הסוכה.